שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מאפן וניל וקקאו ממולא בקצפת. המצרכים הם חצי כוס קמח מנופה, 4 ביצים מופרדות חלמון וחלבון, 5 כפות סוכר ועוד 3 כפות סוכר, חצי כפית אבקת אפייה, כף שמן וגרדה מלימון. לטעם קקאו 2 כפות גדושות קקאו. לטעם וניל 2 כפות תמצית וניל. המצרכים לקצפת: כ-200 גרם שמנת מתוקה להקצפה, כפית אינסטנט וניל וכפית תמצית וניל. הכנת הקצפת: אני מנערת את השמנת מתוקה להקצפה, שמה בקערה, מערבלת מעט, מוסיפה אינסטנט וניל ותמצית וניל וממשיכה לערבל עד לקצפת יציבה. אני לוקחת בקבוק לחיץ וממלאה אותו בקצפת. ומניחה בצד. הכנת הבצק: אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 5 כפות סוכר בהדרגה ומערבלת עד לקצף יציב. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלמונים ומערבלת מעט. מוסיפה את 3 כפות סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל. מוסיפה את השמן והגרדת לימון ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את קערת החלמונים לקערת החלבונים ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה אבקת אפייה ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת בצורת עטיפה עד שכל הקמח נעלם בתוך התערובת.
לטעם וניל אני מוסיפה 2 כפות תמצית וניל ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. לטעם קקאו אני מוסיפה 2 כפות קקאו גדושות ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה וצבע אחיד. אני שמה בתבנית שקעים נייר עטרות ומשמנת מעט. אני הכנתי גם בטעם קקאו וגם בטעם וניל. אני יוצקת מהבלילה כמעט עד הסוף. אפשר במקום נייר עטרות לחתוך ריבועים מנייר אפייה ולשים בתבנית השקעים. אני שמה את התבניות על מגש רחב. ומכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-30-35 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. את שארית הבלילה אני יוצקת לתבנית קטנה. אני יוצקת את הבלילה הבהירה ומעליה את הבלילה הכהה. יוצרת קישוט בעזרת קיסם ארוך. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות. אם העוגה יותר גבוהה, תאפו כ-30-35 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את התבניות מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מוציאה את העוגה מהתבנית ומניחה על צלחת. שימו לב, כל מתכון של מאפינס יכול להיות מתכון לעוגה. העוגה רכה וטעימה מאוד. אני הופכת את המאפינס
ובעזרת קיסם אני יוצרת חור באמצע בתחתית. וממלאה בקצפת. וכך אני ממלאה את כולם. מניחה על צלחת ומפזרת מעל אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.